תהילים ליום שבת, פרק קוף. שיר המעלות. אל אדוני בצרת עלי קראתי ויענני. אדוני יציל הנפשי משפת שקר מלשון רמייה. מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמייה? חיצי גיבור שנונים עם גחלי רתמים. אויה לי כי גרתי משך, שכנתי עם העולה כדר. רבת שכנה לנפשי עם שונא שלום. אני שלום וכי אדבר, המה למלחמה. לפנינו כאן 15 מזמורי תהילים רצופים שמתחילים בשיר המעלות. אחד מהם מתחיל בשיר למעלות, אבל כל השאר שיר המעלות. מה פירוש המעלות? מעלות בעברית באורו מדרגות. בבית המקדש, מעזרת הנשים לעזרת ישראל, היו 15 מדרגות, מדרגות מאוד ארוכות, שעל זה היו עומדים הלוויים והיו שרים ומנגנים בבית המקדש בזמן כל העבודה שהייתה שם, שיש בזה הרבה סודות שהמקובלים מסבירים, מהמשמעות של שירה בכלל ושירת הלוויים בפרט, הרבה יסודות של נגינה ברחבי העולם, הרבה מנגינות ששורשן מאוד גבוה, התפשט והגיע לכל מיני מקומות אחרים. אבל כאן כשדוד המלך מייסד את מזמורי התהילים האלה, הוא חיבר אותם בשביל הלוויים שעומדים על אותם 15 מעלות שהיו בבית המקדש. המזמור הראשון, שיר המעלות, אל אדוני בצרת עלי, קראתי ויענני. במזמור הזה דוד המלך מדבר על צרה גדולה שיכולה לבוא לעם ישראל, יכולה להתרחש לכל אדם באופן פרטי, לעם ישראל באופן כללי. והפלא הגדול שמתוך כל מיני צרות שהיינו יכולים לנחש, אולי לזה הוא מתכוון, דוד המלך תפס במזמור הראשון מבין 15 המעלות האלה, דווקא את הלשון רמייה, את הסכסוכים בין אנשים, את הדיבורי לשון הרע ורכילות. כלומר, הוא מתייחס לעניין הזה כאל בעל משקל גדול עם נזק הרסני שאי אפשר לתאר אותו. הוא מתחיל ואומר, אל השם בצרת עלי. יש צרה, שזה לשון יחיד, יש צרות, וכאן כשהוא אומר בצרת עלי, הוא מדבר על הצרות הגדולות שהיו לי. זה צרתה. צרתה זה גם לשון ריבוי וגם לשון גודל, כלומר בכמות ובאיכות. אז הוא אומר, בזמן כל הצרות הגדולות שהיו לי, תמיד פניתי לקדוש ברוך הוא, אל השם בצרת לי, קראתי ויענני. אבל הוא אומר, עכשיו אני רוצה לבקש על העתיד, על בעיה גדולה שיכולה להיות. השם, הצילה נפשי משפת שקר, מלשון רמייה. הוא מבקש, ריבונו של עולם, תציל אותי משפת שקר. וגם מלשון רמייה, כלומר גם על עצמי שאני לא אקשל בדבר כזה, אבל בעיקר הוא מדבר על כך שאחרים יכולים להגיע למצב שמדברים עליו שפת שקר או לשון רמייה. מה ההבדל בין שפת שקר לבין לשון רמייה? שקר זהו דבר שאם יאמרו אותו בפניך, אתה תוכל להוכיח שהוא לא נכון. כי אתה יודע את האמת. ואם מישהו יבוא ויספר עליך שאתה כך וכך, עשית כך וכך בפנים, אתה יכול לומר לכולם, זה לא נכון, ולהוכיח שזה לא נכון. אומר דוד, הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, תציל אותי משפת שקר, מדיבורים שאנשים ידברו עליי שלא בפניי. אבל לא רק מזה, גם מלשון רמייה. רמייה זה מלשון רמאות, שלידך יכולים להראות לך כאילו חברים שלך, ובפועל רוצים לקחת אותך למקומות אחרים לחלוטין. אז יש הבדל בין שקר לבין רמייה. שקר שלא בפניך, ורמייה בפניך. כי אתה לא יודע מה האמת, הוא מרמה אותך, אתה חושב שהוא חבר. אז הוא אומר, תציל אותי גם מאותם אנשים שמדברים עליי שלא בפניי, זה שפת שקר, וגם אנשים שעלולים להיות בחברתי, אבל להשתמש בלשון רמייה. מה ייתן לך ומה יוסיף לך לשון רמייה? פה כאילו פונה בעיני רוחו לאותו אדם שמדבר עליו, ואומר לו, תגיד לי, מה יצא לך מזה בסופו של דבר? כשאתה מרחל ומדבר ומרמה ומפיל אנשים בפח בדיבור שלך, מה יצא לך מזה? חיצי גיבור שנונים עם גחלי רתמים. הוא ממשיל את הדיבורים האלה של השפת שקר והלשון רמייה לחיצי גיבור שנונים, כלומר חץ שנון זה חץ שהוא חד, שהוא חודר וחותך, ולגחלי רתמים. המיוחד בגחלים של הרותם. רותם זה שם של עץ. הגחלים של הרותם, יש להם שלב שבו מבחוץ אתה לא רואה יותר אש. נראה כאילו שהגחלת כבויה, אבל בפנים היא מאוד בוערת.
וכשהוא דיבר לפני כן על שפת שקר ולשון רמייה, עשה חלוקה בין שני הדברים, גם כאן הוא מחלק בין החיצי גיבור שנונים לגחלי רתמים. החיצים מגיעים תמיד ממרחק. אדם שיכול ללכת ברחוב, פתאום יכול לחטוף חץ ממרחק של כמה מאות מטר. הוא לא ציפה שזה יבוא, אבל זה בא. זה דומה לשפת שקר, שזה לא בפני האדם, אבל פתאום הוא חוטף חץ והוא לא יודע... היה כל כך אהוב בחברה, כל כך התייחסו אליו בצורה נכונה. פתאום מישהו דיבר עליו דבר שהוא לא נכון, התדמית שלו השתנתה, אנשים מתחילים לזלזל בו, להתייחס אליו אחרת. זה כמו חץ שהגיע ממרחק. לכן אומר דוד לאותו אדם, ייתכן שאתה מדבר לא מתוך כוונה רעה, אלא סתם ספר. אתה מרגיש שזה נחמד לספר סיפורים על אנשים. שמעת שמועה, אתה מעביר אותה הלאה, ובדרך כלל שמועה כשמעוברת, מוסיפים אליה עוד פרטים ועוד פרטים. אבל אתה לא יכול לדעת מה החץ שאותו אדם יקבל. לכן הוא אומר שהלשון הרע דומה לחיצי גיבור שנונים, כמו גיבור שממרחק הוא יכול לראות ולקלוע ולפגוע, אף על פי שבקושי רואים את הנפגע. אבל הוא גיבור. כך הדיבור של הלשון הרע יכול להיות דומה לחץ של גיבור שיכול לפגוע בחף מפשע. אם גחלי רתמים, כמו שהזכרנו, עץ הרותם כשהוא בוער, כשיש לך גחלת של רותם, מבחוץ הגחלת יכולה להיראות כבויה, אבל בפנים היא בוערת. ומי שלא יודע, חושב שמדובר בסתם פחם, אבל ברגע שהוא נוגע, חוטף כבייה קשה. זה מתייחס ללשון רמייה, של אותו אדם שמרמה אותך בחיצוניות, הוא נראה כאילו שהוא כבוי, כאילו שהוא איתך, הוא חבר שלך, אבל בפנים יש את המוקש שפתאום יכול להתפוצץ. אויה לי כי גרתי משך, שכנתי עם העולה כדר, רבת שכנה לנפשי עם שונא שלום. הוא אומר, בהיסטוריה שלי, של עם ישראל, היה לנו הרבה צרות. אויה לי, מלשון אוי, מלשון כאב, כי בהיסטוריה גם סבלנו מעמים ערלים שאינם עושים ברית מילה. משך זה עם שמייצג את אותם שלא עושים ברית מילה. העולה כדר זה מייצג את בני ישמעאל שכן עושים ברית מילה. כדר היה מצאצאי ישמעאל, כמו שמסופר בתורה. אז הוא אומר, תבדוק בהיסטוריה, תראה שסבלתי מכל מיני סוגים. יש כאלה שלא עושים ברית מילה וסבלתי מהם, אותם שהם ערלים, אותם שכן עושים ברית מילה, בני ישמעאל וסבלתי מהם. אבל הוא אומר, עם כל זה אני יכול להסתדר. מה הכי גרוע? רבת שכנה לנפשי, כלומר, יותר גרוע מזה, זה הרבת, רב יותר מהקודמים, יותר גרוע מהצורות שהזכרתי קודם, שסבלנו מאלה ומאלה, הכי גרוע זה לשכון ביחד עם שונא שלום. כלומר, ברגע שיש אדם, שאפילו שהוא יכול להיות יהודי כמוך, אבל אם הוא אדם שמחרחר ריב ולא יודע להתפייס, לא יודע להגיע לשלום, על כל דבר יכול לריב ולגרום לקצרים ולסכסוכים, הוא אומר זה יותר גרוע. אדם שהוא שונא שלום, יש טיפוסים כאלה, שהוא על כל דבר הוא נכנס למחלוקות ותמיד הוא צריך להראות שהוא הצודק, בין אם הוא צודק ובין אם הוא לא צודק. אני שלום וכי אדבר, הם על המלחמה. מה פירוש אני שלום? אומר דוד, כל מהותי זה שלום. זה הפירוש אני שלום. לא רק אני מדבר על שלום, אלא כל כולי אני כל כך משתוקק לשלום, לאחדות, לאהבה ואחווה. אבל הבעיה, וכי אדבר, כשאני כן מדבר על זה, לבטא את מה שאני מרגיש בתוכי, הם על המלחמה. האחרים יוצאים דווקא בסכסוכים ומחפשים על מה לריב. ובאמת איזה יסוד גדול רואים כאן במזמור הזה, עד כמה היהדות מתייחסת לנושא של השלום בינינו, שלום בכלל, גם בין עם ישראל לכל האומות. כמובן, תמיד צריך בהיגיון, שלום אין הכוונה שאדם צריך לתת שירמסו אותו וישפילו אותו ויבזו אותו וירצחו אותו בשביל השלום. צריך לדעת את הגבולות, איך לעשות את זה בצורה נכונה. אבל השאיפה של עם ישראל היא להגיע לשלום ולהיזהר מכל הנושא של דיבורים, לשון הרע, רכילות, אלה דברים שהם ממש הרסנים. היו משפחות שעד הפטירה של האב הייתה אחדות מלאה בין האחים. אהבה ואחווה, שלום ורעות. האבא נפטר, השאיר ירושה, הפכו להיות אויבים, כאילו שהם ממש שונאים מדורי דורות. אף אחד כבר לא מרגיש עד לפני כמה זמן כמה הם היו אוהבים. למה? על סכסוך כספי, שזה מבין שמגיע לו יותר, וזה טוען למה לקחת, ולמה באמת היו כאלה מגדולי ישראל, שנזהרו לא להשאיר ירושה. מרוב שפחדו שיקרה משהו בעתיד, היו נזהרים לא להשאיר ירושה. מצד שני, זה גם לא נכון
כמו שיש כאלה שאמרו, כדי שהבנים לא יריבו, נחלק להם את הכל מחיים. כשהיו כבר חיים, חילקו את כל נכסיהם לאחרים. זה גם לא דבר נכון, כי כשהילדים מקבלים את הכל על שמם, כשההורים עדיין חיים, עלולים, כן, לא תמיד, אבל עלולים בשלב מסוים להרגיש חוסר מחויבות להורים, לא לטפל בהם כמו שצריך, כי הם מרגישים שזהו הכסף שלהם. אז תמיד צריך לדעת את האיזון הנכון, איך ליצור צוואה באופן שלא יהיה סכסוך בין האחים, צוואה מראש לסדר את הכל שיהיה כתוב, שלא יהיה אחר כך ויכוחים על שום דבר, ומצד שני שהנכסים יהיו של ההורים עצמם עד סוף חייהם. אבל מה שנוגע לענייננו, אם קורה חלילה דבר כזה, שבגלל ירושה יש סכסוך בין אחים, כל הכסף הזה לא שווה שום דבר. ופה צריכים לראות עד כמה צריך להיזהר מהעניין של האהבה והאחווה בין אחים, בין שכנים. שווה לוותר, אפילו שאתה יודע שאומנם השני נהג שלא כראוי, אבל תבליג, לא צריך לעשות מזה עניין. כמו שאמרתי קודם, לא לתת שירמסו אותך לאורך זמן, צריך אדם גם לדעת איך לשמור על עצמו, להגן על בני ביתו, על משפחתו, אבל הכל בחוכמה, בתבונה ובהתייעצות. השם יעזרנו שנזכה באמת להגיע לדרגות האלה של אהבה ואחווה, שלום ורעות, עם זהירות מלשון הרע, רכילות, להגיע לאיכות חיים רוחנית כמו שצריך.